אנחנו במסך הראשי של האפליקציה. אנחנו רואים פה את שלוש המצלמות, backyard, שזה בפועל זה צילום של הרחוב, porch, שזה הגג, וliving room, שזה הסלון, ופה אנחנו רואים את ה-home base, המערכת עם הראוטר המיוחד של יופי. עכשיו נעבור ל-events. ב-events אנחנו מקבלים את כל האיבנטים שקרו במערכת לפי ימים. אנחנו יכולים לראות כאן היום 6 ביוני, אז יש לנו פה את התאריך. אפשר ללכת ליום של אתמול, ל-5 ביוני, 4 ביוני וכו', וכל זה גם כן לפי המצלמות, במידה וקרה משהו. דבר נוסף זה המערכת של הסקיוריטי. פה בפועל אנחנו מגדירים את הפעילות המעשית של האפליקציה ושל המערכת. במצב של הום, שזה המצב הדיפולטי, אנחנו בבית. המערכת עובדת, אפשר להגדיר אותה לצלם, אפשר להגדיר אותה לא לצלם, לתת לה כל מיני הגדרות, ראינו כבר קודם. במצב של disarmed, המערכת לא עושה כלום. אין פה אפילו הגדרות, אני לא יכול להגדיר כאן כלום. במצב של away, שאני כרגע עובר אליו, המערכת נדרכת לפי הגדרות ספציפיות. אנחנו יכולים לראות כאן כרגע שהיא סופרת אחורה, ואנחנו שומעים אותה מרחוק שהיא מצפצפת. אז אני כרגע אנטרל את זה. אני אחזיר את זה להום. במצב של גיאופנסינג, זוהי מערכת שהיא כנראה אמורה להיות אוטומטית, שבה אני מגדיר שאם אני עוזב את הבית והמערכת זיהתה שהסלולר שלי עם התוכנה לא נמצא בבית, המערכת נדרכת. אני לוחץ על סייב, זה שומר את ההגדרות, והמערכת נדרכת. וכרגע היא נמצאת במצב של בטא. אני כרגע אחזור למצב של הום. בנוסף, יש כאן אפשרות לעשות סקג'ולינג, לעשות תזמון של כל מיני פעילויות, לפי זמנים מיוחדים, על פי צרכי הלקוח, או הגדרות שהן קאסטם, שאפשר לקרוא להם בשם, נגיד טסט. ולהגדיר כל מיני פעילויות. כרגע לא ניכנס לזה. עד כאן.